קשה. אוקיי, מה העניינים? הכל טוב, כן, לקח לי הרבה זמן למצוא את המקום. תינו, הלאה, מה אנחנו הולכים לאכול היום? קודם כל הולכים לשתות. מה הולכים לשתות? מרגריטות, טקילות. אתה מוכן לזה? כן. אחד על אחד? כן, ראש בראש. מי נוכל ראשון? קדימה. אחריך. שחק. בבקשה. חבר'ה, תמיד אנחנו הולכים אחריו, פתאום אחריו... סבבה, נו. מה העניינים? נפתלי! מה קורה, עמוס? מה נשמע? הכל בסדר? נפתלי, נירוס, נירוס, נפתלי. חיים. לחיים, חבר'ה. איזה כיף. איפה אנחנו? טוב, אנחנו פה על בן יהודה, ליד הטיילת, מרכז העיר. מה מעל התשפיט שלנו היום? רוס קרנר. רוס קרנר? רוס קרנר. רוס קרנר. תכף ניכנס למדבר, נראה לך בוריטו מה זה טאקוס, מה זה קערה, מה זה קיסדי אפילו. חיים, חיים. טוב, חבר'ה, הגענו לתפריט. מה הקונספט? בעיקרון יש לנו פה נייר, כל אחד פה יושב, מקבל את הנייר, יחד עם חותמת, והוא חותם מ-1 עד 6, מרכיב מנה. התפריט הזה, הוא מדמה איזשהו בופה, שאתה בעצם עובר ואתה לוקח מנות. אוקיי, זה אני... בונים לך את המנה. בוריטו רגיל או חיטה מלאה? יש גם חיטה מלאה? רגיל. רגיל, יאללה. סימנתי. עוז לבן. עוז לבן, יותר טעים מעוז מלא. גם הפריחולת חייבים, גם הגבינה חייבים, גם השמנת. יפה, אפשר לאכול? חתמת, נכון? נכון. יפה. מסתינו, מלצרית בא, הקליד את זה במטבח, קיבלו את זה בבון, ואנחנו נאכין אותה. הוא יכין את המנה. יאללה פיש. אוקיי. זה יחמם. זה שנייה, נכון? חצי שנייה. וואו, ראית? כן, בדיוק. ועכשיו, אורז לבן בחרנו. מה מוזר, לשים אורז בתוך לחם. זה לא בוריטו בלי אורז. אבל מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? זה בא מאוכל של פועלים, אוכל של עניים. זה גם האורז, גם הירקות, גם הבשר, גם השועית. בעצם כל אבות המזון במנה אחת, וזה צריך לסחוב אותם כל היום. מילה את זה עם רוס קרנה. קרנה זה בעצם בשר. אוקיי, ומה זה מרוס הפשוט? זה השועית, הפליחולס. אוקיי. שועית שחורה. שועית שחורה. שמים את הדברים החמים קודם. ואז עוברים לדברים קרים, כי יש ערבוב של קר וחם בתוך הבוריטו. נבחרת גם את הגואקמולי. עוד קצת, עוד קצת. עוד קצת מוצרלה וצ'דר הוא רוצה. שיהיה כזה, שימס. כמובן, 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 הטורטיה גם בגודל סטנדרטי, אי אפשר למלא אותה יותר מדי. נכון, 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 אבל אפשר לנסות. אפשר לנסות. גם עשינו היום לשיפוט. שיפוט זה בעצם חלפניו. נכון. שהוא מאושן. נכון. ובאבא, עכשיו דערות, זה אמור לנגלו שאמרנו, רוצה לטעום אותה? אני רוצה לטעום את זה. יאללה. בקטנה אבל. גם בקטנה. זה. זה עם השוקולד. טוב. מה זה המילה בוריטו? בוריטו. יש לך בורו. בורו? בורו. בורו. הוא בורו. בורו. שור. שור. בעצם פעם, קחו את הבוליה בוריטו, היה להם על סוס או על דונקי, את הסקה של כל הדברים, חמור. שם היו מגלגלים אוכל, בשר מיובש, כל הדברים שהם היו נוסעים. מסע כזה, כמו כזה. בדיוק. צידה לדרך. בדיוק. עלייה לרגל לבוריטו. אוקיי. מה, אתה מקסיקני? את מדברת ספרדית, לא מקסיקנית. אז מה? אני פורטוריקני. פורטוריקניה? אני פורטוריקו. פורטוריקו? אלה, דילו. בורו. Un burro. Burro. Un burro, no. Un burrito. מי שעשה את התפריט רצה שזה ידבר לקהל הישראלי, שי סרמני. הוא היה במאסטר שף, בא, הרים את המקום, באתי איתו לעזור לו. הבאנו דברים שבעצם אין במקסיקו, אין קינוע לדוגמה במקסיקו. אין שווארמה טבעונית. חייב טיפה, אתה יודע,
לתת את הניחוח של איפה שאתה, אי אפשר להתעלם מהסביבה הטבעית. אינטרפטציה. נכון. או, זו מילה. אינטרפטציה. מה קורה? לא, הוא לא, נראה לי הוא לא בא. אולי ניתן איזה קטנה, נבין על מה מדובר. לא נעים. תחבו. חרם, זה מתקרב. נכון. אז יאללה, בואו נתן קטנה, ביס, לא עכשיו... טעימה. כן, בקטנה. בואו נתחיל בשפיץ. זה מנת השפיץ שלנו. שי. אוי, סליחה. תביא לי את ה... סליחה. זה מבחינתי, הסטריט פוד אוכל רחוב האמיתי. למה? כי הוא גם מהיר, הוא גם נוח. להכיזה ולאכול בדרך. יש פה את כל אבות המזון. תשמע, זה בריא. זה בריא? זה בריא, יש פה אורז. אני אוכל עוד. ויש פה פחמימות, ויש פה ירקות ובשר. הכל נמס בפה. הכל ביחד נותן ביס כזה טעים. בדיוק, זה בביס. שלוש, אתה מבין? אני עושה אחורה, אתה עושה קדימה. טוב. קדימה. זאת מעגליות, מעגליות. בוא. אין לי כאלה.